מקווה שנזכה לסיים עד סוף זמן קיץ. יש לנו עוד סמך דלת. עוד, מה אומר? שבע פסקאות. שמונה, ננסה. אם לא, אין לחץ, לא. לא עובדים על הספיקים. טוב, אנחנו בפסקה סמך דלת. כלי תראיין פה ככה, רב אומר מעניין לעניין, רב בפסקאות צד סמך, א', דיבר על העומק, על חוכמת הנסתר, על שהנסתר נצח את העולם, כי אצל המשרד דברים בעומק, בעוצמה הפנימית, לא תמיד בחוץ זה קורה, בחוץ זה, זה מתגלה, ולכן סמך ב', סמך ג', ראינו שגם בפרשת בחוקותה יש פסוקים כאלה, וזה סמרגים איזה חנוכה, כל ההשפעה הגויית, שהגויים היוונים, תימור, משפיעים עלינו, זה הכל כלפי חוץ. כולל הגלות עצמה, שזה להשפעה גויית, זה הקדוש ברוך הוא. הגלה אותנו מארצנו, אז כל מה שנפגע זה הגילויים של עם ישראל, כי אנחנו לא בית המידע, שאנו סנדרין, מלכות מצוות תלויות בארץ, אבל השורש נמצא, זה יותר משורש, זה הפנים, התוך נמצא פשוט נמתין לשעת רצון. וברוך השם הוא כבר מתפרץ. וזה בזכות זה שעם ישראל, זה לא מה שנקרא מה שאתה רק רואה בעיניים, כי אתה יכול להגיד, טוב, מה שאני רואה בעיניים, ככה אמרו הנוצרים, אין. נגמר הסיפור, ראיתם בית ראשון, בית שני, אחרי בית מקדש, אחרי נביאים, כהנים, נגמר, זו, אין יותר עם ישראל, ראית החדשה. אז אומרים להם, נכון, עכשיו זה לא דברים חיצוניים, זה דברים אמיתיים, כהנים, נביאים, נביאים, נכון, אבל עדיין, כוח הנבואה קיים, כוח הכהונה קיים, נשמה פרים שפתנו קיים, תורה קיימת. זה לא שוויתרנו על הדברים האלה, פשוט הם במינון יותר נמוך. הם מדוכאים, נמוכים, אבל הם קיימים. זה מה שנקרא ציפית על ישוע, שאנחנו בציפייה שזה יחזור, כי זה קיים, רק צריך להתעורר. הוא קורא לזה תרדימת הגלות. אז הכל אני אומר, בזכות זה ש... גם הדברים שאתה רואה בעיניים שהם רוחניים, לא אומר רק דברים גשמיים. אתה אומר, תשמע, מאדם הזה איך שאתה רואה אותו, זה לא משהו באמת, כי בתוכו יש נשמה אדירה. פה אתה רואה את עם ישראל, כהנים בעבודתם, נביאים מדוכנם, נביאים שרם זמרה, אתה אומר, איפה זה? נעלם. לא, זה מצטמצם. נמצא באיזשהו שמירה, וזה מחכה, זה הולך ומתפרץ. טוב, זה סביב זה שאני צמח דלת, ופה אני צמח דלת, וקצת בפסקות הבאות, הרב גם, כמו כל הורות, מרמז הרבה לרצון היפה, לכאורה, הוא באמת יפה, לבנות את הציונות בצד הגשמי, להיות מדינה ככל העמים, חקלאות, תעשייה, תיירות, כלכלה, הרב קודם אומר, מצוין, אני שמח, אני שותף, אבל זה לא העיקר, זה כלים, לופעת הרוח של עם ישראל. אז אומר הרב ככה, סתרי תורה מביאים את הגאולה, משווים את ישראל לארצו, מפני שתורת אמת בעוז הגיונה הפנימי, דורשת ברחבתה את הנשמה השלמה של האומה. והאומה מתחילה על ידה, ידה של תורת הנסתר, להרגיש את הגב של הגלות, ואיך שאי אפשר כלל שציביונה יצא לפועל, קודמן שהיא דחופה וסחופה על אדמת נחר. כן, הרב פה אומר, סתרי תורה מביאים את הגאולה, הוא מתכוון לזה, הוא לא ממליץ ואומר בתנאי, זה מה שקורה, זה התהליך שקורה. עכשיו בואו מישהו יגיד, כמה אנשים קודם מתעסקים בסתרי תורה, הרי אנחנו לא רוצים שסתרי תורה זה יהיה נחלת הכלל. אז הוא לא אומר, לימוד סתרי תורה מביא את הגאולה, זה כתוב בזוהר. שבזכות ללמוד סתרי תורה אפקון בגלותה, ודאי, לומדים נסתר מצוין. אבל הרב אומר, אם אתה שואל את עצמך היסטורית, עובדתית, עכשיו, מה מביא את הגאולה? האם הרצון של להיות ככל העמים, ביטחון, כלכלה, מה שרצה להבטיח, הוא לא יודע כמה, הבטחה שלא תקויה, מקלט בטוח, וכל מיני כאלה, אז התשובה השלילית, זה מרית עין, נשים חזרו לארץ, יכולים להגיד עד מחר, חזרנו מילה לתרבות והשפה והשיוך והאנטישמיות, שזה גם מנוע משמעותי, אבל זה לא מספיק. זה בשלב ראשון יכול
להפיד ישראל מהגלות, זה מה שקורה בפועל, יש אנטישמיות מערכים שעכשיו בעקבות המלחמה, כל מה שקורה בעולם, יש כבר לא מעט עולים. יהיה גל עלייה מאוד רציני, אבל זה שלב חשוב, זה לא מביא את הגאולה. אמנם זה משיב את ישראל לארצו, אבל שוב זה רק כלפי חוץ. אז מה הרב מתכוון סתרי תורה? מתכוון מה שדיברנו עד עכשיו, העומק. הדברים הנסתרים שאנחנו אפילו מודעים אליהם. זו השורה האחרונה בפסקה הקודמת, לפני שלושה שבועות. אף על פי שאני יודע לקרוא בשם ולפרש את צפונותיו, ואפילו תואם מעשיו ודעותיו, תוכו קודש קודשים הוא. כן, שאלת הרצל מה גורם לך להיות שותף בגאולה? הוא אומר, סתרי תורה? ממש לא, בחיים לא שמעתי, לא למדתי, לא מכיר. בקושי תורה. אז רב יגיד, לא בסדר, אתה לא יודע להגיד, אתה לא יודע לקרוא בשם, אתה טועה, אתה לא שומע שבת, אולי לא יודע, אבל התוך שלך הוא קודש קודשים, וכל הפסקאות הקודמות אמרו שאף אחד לא נגע בזה, כל התאומה וכל הגלות לא נגעו בזה, והצד הנסתר הפנימי מביא את הגאולה. אחד התגליות המדעיות המשמעותיות, זה דווקא יהודי, אבל אצלנו יהודי משומד, בפסיכולוגיה זה מה שיקרא תת מודע. זה פרויד, אבי תורת תת מודע, שהוא לקח את זה מקומות שם ישמור, מה התת מודע של הבן אדם, אבל הוא אמר דבר שאנחנו מדברים אליו פה כל הזמן, שיש לאדם שתי מערכות, זה עם כל פסיכולוג ידע הזה, יש מה שאתה אומר, ויש מה שאתה מרגיש, או מה שם פועל בתוכך פנימה, שמניע אותך לעשות דברים, למרות שאתה לא מודע לזה, אתה אפילו מתכחש לזה. כן, הרבה פעמים אדם מגיע לזה פסיכולוג, שאתה לא מבין מה קורה, יש לי תאוות ממון, לא יודע, אני כל מיני מחפש איך לעשות כסף, זה מפריע לי. אז הפסיכולוג, אם הוא חכם, יגיד לו, בוא נבדוק מה באמת חסר לך, אולי אתה מחפש עושר, אולי אתה מחפש משפחה, אולי אתה מחפש בריאות, אני לא יודע מה. ימצא לו את המניע, ויגיד לו, אז אולי תשקיע, לא יודע, בספורט, תגיע בשמחה. תשקיע בדברים שעשו לך טוב, אז הדחף הזה לכסף. כלומר, הוא אומר, יש משהו פנימי שדוחף אותך, ואתה תורא לכולם, אני אמר בוקר עד ערב, חושב סתם את הדוגמה, איך אני עושה כסף, ושזה אני קרא בוקר, ושזה אני הולך לישון. נכון, זה במודע. אבל בתת מודע יש משהו, זה פסיכולוגיה רשמיים, זה אגיד לו, אתה מחפש קרבת אלוקים. אבל לא מצאת את זה בביזנס, תכף בית הכנסת, שאחיד מנחה בערבית, והדחף הזה תפנה אותו דברים טובים, אתה תמצא את זה שם, הוא ימצא את זה. אז זה מה שרב התכוון, סתרי תורה ואינגל את הגולה, הביטוי שנקרא סתרי תורה, כמובן ככל שעוסקים בו יותר ומודעים אליו, זה תמיד עדיף, כן? כשרב אומר, משפט הקודם, אף על פי שאני יודע לקרוא בשם הפורש, אפילו טועה, הרב לא נותן לזה לגיטימציה, הרב רוצה שכן נדע לקרוא בשם הפורש, ולא ניתן חלילה מעשינו, הוא אומר, אף על פי שאתה טועה, כן, הפסיכולוג, התפקיד שלו לתווך בין התת מודע לבין המודע שלך. בוא תהיה מודע למה שאתה עושה, ותקום בבוקר, תגיד, אני כנראה לא רק רוצה כסף, אני רוצה 1, 2, 3. זה אדם יוצא מרוצה מהטיפול הפסיכולוגי, כי הוא סידר לו את הדברים, הוא קרוע, מצד אחד הוא רוצה את זה, מצד שני הכוח הפנימי שלו מתברר, רוצה משהו יותר עמוק, אז לתווך ביניהם. אז אנחנו בדיוק רוצים שמי שרואה ילמד סתרי תורה, אבל בסוף, מה שמביא את הגאולה, עם כל הכבוד להרצל ואחד העם וכל הדברים האנטישמיות שרב הזכיר, זה הדברים הנסתרים שהם קיימים, נוכחים, והם מביאים את הגאולה, הם אלה שמשיבים את ישראל לארצו. למה? מפני שתורת אמת בעוז הגיונה, כן, התורת אמת זה סתרי תורה, שעוסק דברים מוחלטים אמיתיים, יש לה עוז, יש לה היגיון פנימי, שוב זה הפנים, דורשת בהרחבתה, כשהסתרי תורה מתרחבים, את הנשמה השלמה של האומה. יש נשמה חלקית שזה רצונות, מאוויים, ציונות, אחדות, אבל זה לא שלם. הנשמה השלמה של האומה זה האישיות הישראלית. זה ככה כללית, זאת אומרת, מאז ומתמיד, כשאנחנו חושבים את עצמנו, מה יישב את ישראל לארצו? מה יביא את הגאולה? זה הדברים הפנימיים שרוצים נשמה גדולה, שבא לידי ביטוי בארץ ישראל על כל המשתמע. והאומה מתחילה על ידה של תורת הנסתר, בין אם היא למדה, בין אם לא, להרגיש את הכאב של הגלות.
עם ישראל, כמו שנראה עוד מעט, הוא מרגיש שרע לו בגלות בגלל האנטישמיות והפוגרומים. אבל זה הרבה יותר עמוק מזה, הוא מרגיש כאב, אלבון. מה קורה איתנו? אפילו יהודי פשוט, שהוא לא למד סתרי תורה, אומר, מה קורה פה? אנחנו פה רדובים, דבועים, שחופים, צוחקים עלינו, מלגלגים עלינו, אמריקאים לא נותנים נשק, והחמאס עושה מה שעושה, זה נורא. הגלות הזאת היא כואבת. עכשיו, הנשמה, האומה מתחילה להרגיש, מתחילה, זה תהליך, את הכאב של הגלות, ואיך? שאי אפשר, זה אומר כל יהודי, כלל שצביונה של האומה יצא אל הפועל כל זמן שהיא דחופה וסחופה לאדמת נכה. ברור, שאתם נמצאים בגלות, שם נות שם את המדעי תורה והישיבות הכי גדולים, הכי למדנים, סורה, פומבדיטה, נרדה, כל בתי המדרש, אבל בסוף אנחנו דבועים, סחופים, זה ממש לא מוציא אל הפועל את מה שאנחנו באמת, זו הפסקה הקודמת. הכוחות נמצאים, מתחזקים אותם, שמורים, אבל הם לא בפריצה, הם לא אין כהונה, אין נבואה, אין מלכות, אין את הדבר הנסתר שהוא דורש את זה. לכן גם הרב אומר שאתה תראה להבין את הגולה, זה יקרה. כי עם ישראל, הנשמה שלו מרגישה שדי, אי אפשר. זה כאב, זה נורא ביום, המצב של עם ישראל. כל יהודי, ברגע שלמי תגיד, נכון, זה באמת נורא ביום, חייבים להגיע לגאולה הזאת. אבל כל זמן שאור התורה העליונה הוא חתום ועזוק, וזה קרה בגלות הרחוקה יותר, אין התביעה הפנימית שישיבת ציון מתעוררת בעומק אמונה. זאת גם שאלה גדולה ששואלים, כמו שהגמרא מספרת רבי זירא, שהוא עלה לארץ, גמרא בכתובות, אז הגיע לשפת הירדן, והירדן געש ורעש אז, אז הוא לקח איזה חתיכת עץ ו... חצת הירדן והגיע לארץ ישראל. אז הגוי רואה אותו, אומר לו, עם הפזיזה, אתם עם פזיז. דקדמוניתו, אדונייכו לפיכו, אתם אמרתם נעשה ונשמע. פיכו לאדונייכו, קודם אתה אומר, תשמע קודם, אתם פזיזים, מה זה נעשה ונשמע? אומר לו, מה אתה לחוץ? חכה, תעבור, זה מעבור, תעביר את חצת הירדן. אז הרבי זרע אומר לו, דוכתא דמשה ואהרון לא זכו, ואנה עסקי. אני אמרתי, עוד שנייה אני אקפה משה ואהרון, נשאר מצד השני של הירדן. כשהזדמנות אני קופץ. למה אני אומר? זה הרבה, לא מעט טוענים נגד הציונות, מה שאנחנו טוענים. מה, אתה יותר צדיק מהרמב״ם? אתה יותר צדיק מהבאי? אתה יותר צדיק מהבן איש חי? מה אתה פתאום נהיה לי ציוני, בולה לארץ? הם לא עשו את זה, הם לא זכו לזה, אז למה שאתה תזכה לזה? אם היינו יותר צדיקים מהם, הדור שלנו יותר צדיק מהדור, מהדורות האלה, בסדר, אבל נראה הפוך. החילון התחיל בעם ישראל. פחות או יותר, קצת, פלוס מינוס, קצת לפני תחילת הציונות, זה בא הפוך. שעם ישראל, כמות, או אחוזי שומרי השבת, ירד, פתאום נהייתם לצדיקים, ואתם עולים לארץ, זה לא הגיוני. אז הרב נותן פה את התשובה. מה שהיה תקופת הרמב״ם ולפני, התורה העליונה היה חתום ועזוק מלמעלה. ספר הזוהר, הייתם פעם בבית התפוצות, הצבאות מגיעים לשם. בזמני זה היה חלק. יש ממזה, באוניברסיטת תל אביב, יש מקום שנקרא בית התפוצות, כל ההיסטוריה של עם ישראל. אז יש שם כזה קיר ענק עם כל התקופות ההיסטוריות של העם. אז זה מאוד בלט לי. אז פתאום רואים באזור ימי הביניים, קצת לפני הרי, כתיבת ספר הזוהר. חתם רשב"י זה אגדה. זה, הזוהר זה שיש שם, עכשיו, מה הטענה של החוקרים? שלא מוכר שלמדו זוהר או מצאו את ספר הזוהר הרבה קצת לפני הארי. מתקופת רשב"י עד הארי שאנחנו טוענים שהזוהר היה, לא היה. תורת הקבלה לא הייתה. אז מה התשובה? נכון, באמת, עד הארי או קצת לפני, תורת הנסתר, כמו שרב פה אומר, הייתה חתומה ועזוקה מלמעלה. קדוש ברוך הוא אמר, יחידים. ספר היצירה אדם הראשון, אברהם אבינו, היו ראשונים בודדים, ממש ככה העביר את זה מתלמיד לרב, עד שהגיע הרי הקדוש, וברוך השם סוף אלף השישי, כמו שכתוב בזוהר, זה התפרץ, אחרי זה גאון מווילנה ועוד ועוד. אז נכון, אנחנו לא יותר צדיקים מלפני 400 שנה, אבל אז הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרת הגמרא מסנהדרין, עדיין לא הגיע את הגאולה, את הזמיר לא הגיע, אז התורה העליונה הייתה חתומה בעזוקה. עם ישראל עסק בעיקר
תלמוד בבלי נגלה, הנסתר היה נחלתם של בודדים, ואז נכון, אין התביעה הפנימית של שיבת ציון מתעוררת בעומק אמונה. אנשים אמרו, יבנה בית המקדש, אמרה באמן, אחר גם הרמב"ם כאן עלה לארץ. יהיו לא מעט, אבל זה לא, זה לא קרה, לא מילה שאנחנו יותר צדיקים, אז לנו זה קרה. לא מיש, אלא פשוט, הקדוש ברוך הוא החליט, שבסוף 1006 הוא פותח את מעיינות החוכמה, זה פגש אותנו, פגש את אבות אבות אבותינו, נתן לנו את הדחיפה להגיד, מה קורה פה? כזאת תורת אמת, כזאת עוצמה, ותראה איך אנחנו נראים. עכשיו, תמיד אמרו את זה, גם מזמן הרמב"ם אמרו, איזה צורה של עם ישראל, זה נורא ביום, שיגר את השמת של הרמב"ם, אבל תראו מה לעשות, השם הטוב יעזור. והרצל אמר, לא, אני לא יכול לסבול את זה, ראה את משפט דרייפוס, לא יכול לסבול, שם ישראל נראה איך שנראה, הוא לא הבין לו בזוהר ולא בתורת הנסתר, אלא היה לו תחושה פנימית, לא ולמיליונים, שזה לא יכול להמשיך ככה, כי התורה, כמו שאומר פה, הנשמה רוצה את שלמותה, רוצה משהו גדול, וזה המניע שאחרת אין שום הסבר, מדברים על התנועה הציונית, חוץ עם תוכנית אוגנדה המפורסמת, שדווקא היו דתיים שהצביעו בעדה, שהיא לא עברה, היה רעיונות לך לקנדה, לארגנטינה, רעיונות מצוינים, אני חושב שהעולם, עוד היום, נשנת העולם, מה אתם מציעים? במקום לפזר את העזתים, מוכנים לקחת אותנו, שים אותנו בברזיל, ושלום על ישראל. לא, לא איראני, ולא חמאס, ולא כלום. ככה הם חושבים, לא משנה, זה התפוצץ עם הברצוף, אבל... ועם ישראל התעקש, הרצל, חילונים, תקשור, לא, רוצים את ארץ ישראל. יש פה ערבים, יש פה קדחות, יש מלאריות, יש בלגן. לא, רוצים את ארץ ישראל. עד היום. מה, אתם שוגעים, אתם לא נורמליים. כן, זה בדיוק זה. זה הכוח הפנימי שלא יכול לסבול את האדמת נחר, לא בזכותנו, אלא בזכות זה שאור התורה נפתח, ולא חתום ועזוק. עם אלה יש תביעה פנימית שיש שיבת ציון שמתעוררת בעומק אמונה. שוב, זה הכל פחות עומק. הלאה, ההתעוררות שבאה מצד הצרות והרדיפות של האומות. אינה כי מתעוררות מקרית של צירוף. כל מי שלמד היסטוריה, עשה בגרות בהיסטוריה, שיבת ציון באה בעקבות סופות בנגב ברוסיה, ופוגרומים פה, וצרות שם, והאנטישמיות, והשואה וזה. היסטורית זה נכון, אבל היסטוריון, אם הוא מכבד את עצמו, הוא מדבר מעל פני השטח. הוא עיתונאי, הוא אומר, שהוא עיתונאי ישר. זה וזה היה בשנה הזאת וזאת. כן, כמו שאמרתי, הרצל היה במשפט דרייפוס, ראת האנטישמיות בצרפת, שכמה שדרייפוס ניסה להתבולל, ויודעים שם עשו את כל המאמצים, זרקו אותם, אותו דבר יהדות גרמניה וכל מה שהיה. אז היסטורית, הציונות קמה בעקבות האנטישמיות. אומר הרב, נכון, זה גרם לתוארות, אבל זה מקרי. מקרים את המערל, את הביטוי מקרה. המקרה לא יתמיד. אם אדם, לא רוצה לגוש, יש ברמב"ם, מושג שנקרא קנה לך חבר. אז יש חבר מעלה, מכירים את זה? יש חבר נחת וחבר תועלת, לא משנה, זה ארוך. לפעמים נמצא מישהו בחדר, במחלקה, בכיתה, אתם חברים. אחרי כמה זמן התפצעו דרככם, הפסקתם להיות חברים, אתה רואה אותו פעם בכמה זמן, מה נשמע, המשיך הלאה. זה נקרא מה שרב פה אומר, התעוררות מקרית. זאת אומרת, במקרה, היינו באותו חדר, אבל לא בחנו אחד בשני, אנחנו לא... קשורים בעמקי נפשנו, אומר המהר"ל, המקרה לא יתמיד. כי זה לא חבר אמת, אז שהייתי איתו בכיתה, זה לא מה שאתה באמת קשור אליו. חברו זה משהו אמיתי, קנה לך חבר, צריך לקנות. אומר הרב, אם כל הסיפור של ההתעוררות של עם ישראל והציונות ושיבת ציון, זה בגלל גזרות ורדיפות, זה לא יתמיד. כי לא יצויר, זה לא קורה, זה שמוכו מחסדיו. שפתאום אמרת עליו, מגיד, סליחה, טעינו, אנחנו אוהבים אתכם, בואו תגורו, זה לא קורה, שמחתנו. אז נגיד אותו, לא צריך ציונות, תודה רבה. גם הרצל עם כל ההצלחות שלו, חוס קטן מאוד של עם ישראל הלך איתו. הרבה מאוד יהודים טובים ועיקרים הלכו לארצות הברית, לקנדה, דרום אמריקה. כי אמרו, אם הסיבה היחידה לעלות לארץ זה אנטישמיות, אז יש מקומות בעולם שאין אנטישמיות. וזה גם נכון, גם היום זה... עדיין נכון. לכן, זה נקרא תרון מקרי של צירוף, שכביכול צירוף מקרים, היה קומוניסטים ברוסיה, וסטלין, והיטלר וזה, הצטרף, טוב,
נוצרה התנועה הציונית, אבל זה לא רציני. אומר הרב, היא, אותה התעוררות המקרית של האנטישמיות, של הצורות והרדיפות, ראויה להעליב על ידה כוחות נכשלים, בחטא, אבל יסוד החיים מוכח לבוא מצד עצמיותה של התביעה הצורתית של האומה. וזה התגדל והתאמץ, כל מה שאור תורתה הפנימית, עומק דעותיה וחביוני חביונה, ילכו ויחיו בקרבה בגאון גודלם. מהרב זה סטארטר טוב, זה יכול להלהיב, אדם נכשל בדרך, אומרים לו, תשמע, אין לך עתיד בגלות, יש מה תשם, יוצרות, פוגרומים, רוטפים אותנו, אין מה לחפש פה. וואלה, התלהבתי, אני עכשיו קונה כרטיס, מפליג לארץ ישראל. אבל זה לא בונה יסוד חיים, זה לא בונה מדינה, זה לא בונה עם, זה לא דבר ששווה להילחם. כמו שמעתי, אם הרצל יבטיח פה מקלט בטוח, אז בוא נעזוב את הארץ. מקלט הכי פחות בטוח ליהודים זה פה. מקום הכי מסוכן ליהודים זה פה, כי פה חלילה פצצה אחת איראנית, חלילה, לא יתושש שם, אבל זה לא יקרה משום מקום בעולם. אם אנחנו דואגים להישרדות של העם היהודי, בוא נתפזר בכל הגלות, ויקלה שאמרו את זה, ואז יהיה 1,000 יהודים פה, 1,000 יהודים שם, אנחנו תמיד, כמה שלא יפגעו בנו, תמיד נחיה. דווקא לרכז את כל היהודים באזור אחד, זה הרבה יותר מסוכן. אז למה אנחנו פה? כי באמת לא באנו רק, חוץ מההתלהבות הראשונה, בגלל הצורות והרדיפות, אלא אנחנו מחפשים חיים, כמו הפסקה הקודמת, מרגישים את הכאב של הגלות, מרגישים שהנשמה שלנו צריכה להיות במלואה. יסוד החיים הוכח לבוא מצד עצמיותה, כן, זה גם אמרה, יש מקרה ויש עצם. מקרה זה צירוף מקרים. עצמי זה אמיתי, של התביעה הצורתית, גם זה מאמרה, חומר בצורה, הצורה, האפיון של האומה, וזה, אותה התביעה הצורתית של האומה, יתגדל ויתאמץ, כל מה שאור תורתה הפנימית, לא אנטישמיות, כל מה שאור תורתה הפנימית של ישראל, עומק דעותיה וחביוני חביוניה, הדברים הכי נסתרים, תורת הנסתר, ינחו ויחיו בקרבה בגאון גודלה. שוב, בלי שכל עם ישראל מודע לזה, יודע להגיד את זה, מה זה חביוני חביוניה, ומערב זה הכוחות הפנימיים, הם אלה שעל ידם עם ישראל לבנה את האישיות שלו, את העצמיות שלו, את הצורה שלו, התורה הפנימית, היא זאת שתחיה, תגדל וגם תאמץ. לאמץ תמיד זה, שאומר מישהו חזק ואמץ ליבך, אומץ זה להחזיק מעמד. להתגדל זה התפתחות, כנער מתגדל, אחרי זה צריך שיהיה לו התאמצות, חוזק, להחזיק מעמד. קבל השם חזק ואמץ ליבך. אז אם אתה רוצה שעם ישראל באמת יהיה משהו, הוא צריך גם להתגדל, גם להתאמץ, כפי האור התורה הפנימית שזכינו שהיום היא באמת נוכחת ונמצאת. עכשיו נחזור, זה לא צריך להיות פסיכולוג גם עם עצמו, שאדם שעד עצמו מה אני רוצה לעשות בחיים, אז יש אפשרות שילך על דברים מקריים. פגשתי חבר, מציע לעבודה כזאת ולגור שם ונחמד לי ופה ושם, לא בטוח שאתה תבנה את העצמיות שלך, את האישיות שלך, את הצורה שלך עם צורף מקרים. יכול להיות שהצורף מקרים, אמר לך, בדיוק מצאתי פה דירה, מצאתי שם עבודה, זה. בסדר, תבדוק. אם באמת זה עולם את האישיות שלך, ואתה מביא את עצמך לידי ביטוי, את הכוחות הפנים, בסדר. אין לו בעיה עם צורף מקרים, כדי שפוך הוא מזמן. אבל אני יודע, הוא אומר, הלכו לי החיים. אני רציתי להיות א', נהייתי ב'. למה? צורף מקרים, איך שעולה לי כסף, לא מצאתי דירה, ולא מצאתי זה, ולא מצאתי זה. וגרתי שם, עבדתי שם, אני עכשיו בגיל 50 תוסכל מעצמי, מורמר. פספסתי את כל החיים, כי לא הקשבתי על הקול הפנימי שלי, רחמנות עליו. אז מה אדם צריך לעשות? כל מי אדם, בטח הוא מה, לראות מה מהותי אצלי, מה אני, מי אני, מה עצמי, מה עצמי, מה עמוק, מה אמת, ועם זה ללכת. יכול להיות שקשה, יכול להיות שאני לא תמיד אצליח, אבל אדם חייב להיות נאמן לצורה הפנימית שלו, ולא שנבוא להגיד שעם ישראל בנה את ארצו ואת מדינתו ואת תפקידו, ועם ישראל נלחם. על צירוף מקרים, כן, כביכול כביכול, ובגלל היטלר והפוגרומים, אנחנו נלחמים בערבים. כי היטלר והפוגרומים בכל העולם הביא אותנו לארץ, ואז החמאס נלחם בנו, אז נלסנו, נשים לו מחמש שער, רק כי לא באנו פה כדי שהרגו אותנו.
אז הבא האמריקאים יגידו, מה אתם הורגים אותם? בואו, נעשה לכם איזה הסכם. אז מה אנחנו אומרים? לא, יכול להיות שהיטלר וזה נחפו על הקמת המדינה, ואנחנו פה כי זה אנחנו, זה המהות שלנו, זה האמת שלנו, זה הטוב, זה התורה, זה הקדוש ברוך הוא. והחמאס נלחם באמת, בתום, במהות. אז ודאי שיש לי צידוק להילחם בו ולכבוש את הארץ ולגור פה. שוב, אותו אדם שמחפש את הזהות שלו, ויש הרבה כאלה. והוא הגיע להכרה שהוא האמת הפנימית שלו והצורה שלו והאישיות שלו היא לעסוק ב... לא יודע מה, בשיווק. נתתי דוגמה, כי זה... הוא אדם ישר והוא משווק נכון, ויש לו כל מיני קשיים. פה לא מצליח, שם לא מצליח, הוא אומר, לא, זה אני. אני צריך להיות, סתם לדוגמה, משווק, אני צריך לעשות לפתוח קופת גמח, אני צריך לארגן שורי תורה, אני צריך לחנך ילדים, לא יודע מה. אז גם אם קשה לו, הוא לא מרים ידיים, כלומר, זה המהות שלי. אבל אם אדם הגיע לאיזשהו מקצוע, מקום מגורים, חברה במקרה, ולא טוב לו, אז הוא הולך. מה, לא התחתנתי עם החברים האלה, זה לא חברי אמת. אז זה מה שהרב אומר. ההתלהבות הראשונה, אפשר לקרוא את זה התלהבות של להעליב משון אש, שצורות הרדיפות זה לא מספיק בשביל לגדל את האומה ולאמץ אותה, רק משהו פנימי, שמקרה שלנו זה תורה פנימית, זה הרבה יותר מאשר צעדה מקרי, אז עומק די יותר חביוני חביונה, זה בעצם זה תורה, ללמוד את התורה, כמה שיותר חי בתוכנו, זה דבר שיותר מאפשר. אז רק צריך להאמין שהרב לא, שרב לא יוצא נגד הדברים החיצוניים, הוא יודע, הוא מכיר, וזה גם סייר. הקדוש ברוך הוא שלח את האנטישמית, אפשר להגיד, כדי להלהיב אותנו. ולומר לציונות החילונית, אל תעצרו פה, אל תגידו, באנו לפה, כי ברחנו מהצרות. א', זה לא קרה, ב', זה לא, זה, לא להיות בגלות, זה לא סיבה לבנות פה חברה יהודית. זה סיבה לא להיות שם, אבל תגיד למה אתה כן פה? למה אתה בארץ? למה אתה בונה? למה אתה נלחם? מה הזהות שלך? מה השאיפות שלך? מה התורה שלך? אז לא מתכחשים להיסטוריה, אבל מבינים שיש פה משהו עצמי עמוק שהולך ונבנה. וזה, הרב קורא לזה בצורה הכי עמוקה, סתרי תורה. לא פחות מזה. טוב. תודה רבה.